אדן בירוק, קופרברג חופר חופר, מוציא יופי של כדור לבקלס, כדור נהדר, כדור חוזר, איכשהו בסוף נופל לידיים שלו והוא מצליח לשים את ה... לך תוציא כדור מתחת לסל. ארמסטרונג לבקלס, הוא צריך יותר משבריר שנייה, אבל... אחת משתיים, מחכה לשלשה חופשית מהפינה, מתגלגלת לו החוצה, שני שחקנים ירוקים שם על כדור חוזר, חלפון פרסונס יוצא אליו, דוחף יד, קזינס מצליח לשמור, נותן את זה לפלטין שיורש לשב ולא פוגע, בקלס עם כדור חוזר בהתקפה, סל ועבר 10 שניות, ארמסטרונג מוריד את זה לבקלס שמקפיץ שניים ומגלגל, ראה את אופק מלכה שמיד יורש שלשה, אבל מחטי, יחד איתו, כהן שלשה, קצר מדי, ראו את זה ממש משניות הפתיחה אחרי משחק לא טוב שלו במחזור הקודם. עוברת גואטה, מוציא לבקלס לשלוש, שיטפורט,